כל משפחה אל העץ, היו צריכים לעקור חלק מהעצים כדי לא תחבית. אבל יש שם גם ילדים והרעש וההמולה, ומהנקודה הזו התצפית היא הרבה יותר טובה, בעיקר על התא שטח שאני רוצה לדבר עליו. אז קודם כל קצת זיהוי של השטח. נתחיל מצד שמאל. מצד שמאל אנחנו רואים שתי ערימות של אנטנות. השמאלי זה מוצב החרמון הישראלי, העיניים של המדינה, כל מה שאתם מכירים, כל הקלישאות שאתם מכירים, מדובר במוצב הזה שנמצא בגובה של 1,800 מטר בערך. מעליו זה מוצב חדש, זה נקרא מצפה שלגים, הוא נמצא בערך בגובה של 2,200. שיא החרמון אנחנו לא רואים אותו מפה, שיא החרמון הוא 2,614 מטר, הוא נמצא רכס אחד מאחרי. למי שמכיר את מוצב הסורי והפיתולים, זה עוד שני מוצבים שנמצאים, כשנוסעים מהמוצב לפני, קצת מאזור הרגבל העליון, נוסעים איתו לצפון מזרח, זה פחות או יותר הרכס החרמון. אתמול בערב סיפרתי שבעצם את צי החרמון החזיקו סיירת מטכ"ל, כשהתחיל החורף והתחילו השלגים, הם לא הצליחו להחזיק שם מעמד, קיבלו הנחיה לרדת, תוך כדי ירידה 2 קפאו למוות, ולמעשה את צי החרמון נטשו רק לקראת פסח. זה היה מתוכנן בערב הראשון של פסח, ואחר כך בשביעי של פסח עלינו 4 סיירות חזרה למעלה לכבוש חזרה את המוצב. בלילה הזה נפצעו 17 לוחמים תוך כדי לחימה על צי החרמון. עכשיו שאנחנו מתחילים לקחת ימינה, אז אנחנו רואים את